נלמד היום את מזמור י"ט, מזמור ככה מיוחד בשיעורי הבוקר, הערתי על כך שאני מניח שככה לומדים פרק תהילים ועוד פרק תהילים, באיזשהו שלב אתה מתחיל לשאול את עצמך, קצת אתה מאבד אוריינטציה, אתה שואל את עצמך מה מחבר את כל הפרקים האלה לאחד, לא את כל הפרקים, כן, את כל הפרקים לספר אחד, שנייה, אני יש לך את הראשים, והתשובה היא לא ברורה, כלומר, היא לא חד משמעית בכלל, אתה קורא את זה כשאתה רץ על הספר, אתה לא נגלה לפניך, אתה אומר, או, oh, אני רואה, נפרסת לפניי תמונה, יש המון ניסיונות, בהמשך, לאורך הדרך, יש לנו הרבה זמן, 150 פרקים, אז נעיר בנקודות מסוימות, רק נאמר עכשיו על החוויה הזאת של הפרקים הללו, עד פרק א', אם אינני טועה, הספר הראשון של תהילים, דבר אחד מחבר את כולם. שאלתי מה מאחד את כל המזמורים של תהילים, ואני גם, של הספר הראשון בתהילים, ואני אומר, המכנה המשותף הנמוך הוא קודם כל שבכולם נאמר לדוד, כמעט בכולם. חוץ מממש יוצאי דופן, ממש ממש ספורים, שבדרך כלל אפשר להסביר אותם, זה הספר לדוד. אחר כך יש לנו דברים אחרים, אבל... יש לך צורה פואטית. מה את אומרת? הצורה השירית היא די אחידה. הפורמט. דווקא בספר הראשון, משהו שמאפיין את הספר הראשון אל מול אחרים, את אומרת? אמרתי, הצורה הפואטית. אני אומר, של מה? זאת אומרת, המבנה הזה, המבנה של החלוקה הזאת לשניים, המבנה של מזמור. לא, בסדר. כמו מבנה ספרותי. כן, אבל זה לא מאחד. זה לא קורה, זה לעומת זאת, אם תרשי לי. לא, אוקיי. זה באמת מכנה משותף נמוך. לא, אני מנסה לתת קצת, אנחנו בתוך 150 פרקים. אני שואל את עצמי, תן לי קצת סדר, מה? כל אני הרי, בעיקר, אנחנו פה בשיעור כל פעם בוכים פרק. כי אין לנו איזושהי סיבה לדבר על עלילה, כי אין עלילה. אז אנחנו יכולים לנחות בכל פרק, בלי איזושהי תחושה של סדר. אז אני אומר, קצת תחושה של סדר יש, כשאני אומר לכם, אנחנו לא בתוך 150 פרקים, אנחנו בתוך 40 פרקים, שכולם הם לדוד. מעבר לזה, אפשר להתחיל לחפש, זה באמת חיפוש מעניין. כן, כשאתה לוקח שורה של דברים ושואל מה מחבר ביניהם. אני יכול לומר שהיום, יש לנו מזמור מיוחד, כי בכלל לא ברור שהוא אחד, יכול להיות שהוא שניים. ואם הוא שניים שהתקבצו יחד לאכסניה אחת, אז פה אתה כבר לא יכול להתחמק ולהגיד, טוב, מה זה מעניין אותי? זה שני מזמורים, כל אחד בעניין שלו. אתה צריך לשאול מה כינס אותם לאכסניה אחת. אז אני נכנס פה למזמור י"ט, ואנחנו גם היום נשתמש בידידינו, הוורד, שיאפשר לנו לעשות את מה שנדרש כשקוראים שיר, וזה לתת רווח בין פסקה לפסקה, לתת את הנשימה הזאת שדיברנו עליה גם בפעם שעברה, אז אני אשתף איתכם את הוורד. יודעים, זה משעשע, תיקחו כל משפט הכי פרוזאי בעולם, ותכניסו שם אנטרים בין משפט למשפט, ופתאום זה ייראה כמו שיר. לצורה יש כל כך הרבה כוח, שהיא חלק מאוד מאוד מהותי מהטקסט. תעשו את המשחק הזה, מישהו אומר לכם שני משפטים, שימו אותם על עמוד, תנקדו אותם, ותעשו אנטרים איפה שבא לכם, פתאום זה טקסט אחר לגמרי. הנשימות הללו בין הבתים, הם חלק מאוד מאוד מהותי מהסיפור שלנו. דיברת בהתחלה על הספר הראשון, את החלוקה של הספרים, מי עשה? איזה מין חלוקה זו? החלוקה של הספרים היא מוקדמת, כבר חז"ל מכירים אותה, מי עשה אותה אנחנו לא יודעים, אבל אנחנו יודעים שהיא מוקדמת, והיא באה לידי ביטוי כבר בתוך הטקסט, כלומר, בסוף כל בית שכזה, יש פסוקי חתימה, ברוך השם מן העולם ועד העולם, קלו תפילות דוד בן ישי, יש פסוקי חתימה, יש גם אפשר פה ושם להבחין באופי של ספרים, הנה דוגמה,
זה שאת כל הספר הראשון זה למנצח לדוד, או מזמור לדוד, זה מאפיין. עכשיו, זה שזה מאפיין, זה לא אומר שזה מאפיין מאוד משמעותי. אפשר להגיד שבחרו מזמורים והדביקו להכל המנצח לדוד. אנחנו לא יודעים יותר מדי על ההתהוות של זה, אבל אנחנו יודעים שלפנינו יש חמישה ספרים. בשיעור הראשון הבאנו את המדרש היפה, שאומר משה נתן לישראל חמישה חומשי תורה, ודוד נתן לישראל חמישה ספרים שבתהילים. אז איפה נגמר הספר הראשון? אם אינני טועה בפרק מ"א, בואו שנייה אני אחפש אתכם. באמת, טוב שאת שואלת, כי שתראו, תראו חתימה, אוקיי? אני צריך לשתף מחדש, כי זה... כן, מ"א, ואז מתחילים על למנצח לקורח. כן, אז רגע, אבל למה האינטרנט שלי לא מתעבר? איך יודעים את זה? לפי מה שאמרת, שזה סוף חתימה של משהו? כן. ברוך השם אלוהי ישראל מן העולם ועד העולם, אמן ואמן. את הברוך השם הזה, ברוך השם הזה, את תמצאי בכל ספר, כל פעם בניסוח קצת שונה. אבל זה יופיע בסוף כל ספר מתהילים, ברוך השם אלוהי ישראל מן העולם ועד העולם, ברוב התנכים יהיה לך כתוב פשוט, ספר ראשון, ספר שני, ספר שלישי. זה יעזור לך לתחם את הפרקים. ואנחנו חוזרים אל הוורד שלנו, אני אפצח בקריאה של המזמור, ושאלה ראשונה אני אשאל, אניח כבר לפתחכם, המזמור הזה, כמו שאמרתי, הוא מתחלק לשניים בצורה כל כך ברורה, אז רק תשאלו את עצמכם איפה, ובסוף גם נענה ונסמן לעצמנו. טוב, למנצח מזמור לדוד, השמיים מספרים כבוד אל, ומעשה ידיו מגיד הרקיע. יום ליום יביע עומר, ולילה ללילה יחב דעת. אין עומר ואין דברים בלי נשמע קולם. בכל הארץ יצא קבם. אתם רואים את הוורד שלי? כן. בכל הארץ יצא קבם, ובקצה תבל מיליהם, לשמש שם אוהל בהם, והוא כחתן יוצא מחופתו. ירוץ כגיבור לרוץ אורח. יסיס כגיבור לרוץ אורח. מקצה השמיים מוצאו, ותקופתו על קצותם, ואין נסתר מחמתו. תורת אדוני תמימה, משיבת נפש, עדות אדוני נאמנה, מחכימת פתי, פיקודי אדוני ישרים, מסמכי לב, מצוות אדוני ברא, מאירת עיניים, יראת אדוני תהורה, עומדת לעד, משפטי אדוני אמת צדקו יחדיו. הנחמדים מזהב ומפז רב, ומתוקים מדבש ונופת צופים, גם עבדך נזהר בהם, בשומרם עקב רב. שגיאות מיבין, מנסתרות נקנו, גם מזדים חסוך עבדך, אל ימשלו, אז איתם וניקתי מפשע רב. יהיו לרצון עם ריפי, ועדיון ליבי לפניך, אדוני צורי ובוא. נפתח בשאלה הראשונה, איפה החלוקה המרכזית במזמור הזה? איפה צריך לשים את האנטר הראשי? א' עד ו'. לא, פסוק ח'. א' עד ו'. תורה, תורה. א' עד ז'. עד תורת השם תמימה. בהתחלה הוא אומר בריאה, אחר כך הוא אומר תורה. בהתחלה הוא אומר בדיוק. אלוהים בריאה, אחר כך הוא על תורה. נכון מאוד, אז אלכס פה מסביר לנו למה פה נמצא החלוקה, וצודק, אי אפשר להתווכח, נכון? יש פה מעבר כל כך חד בין שני נושאים, שאתה תכף נראה אותם, ו... איזה פרק זה, עכשיו נכנסתי. פרק יוטט, פרק יוטט, ברוכה הבאה. כן? תודה רבה. אתה ישר רואה. ולכל מי שנכנס עכשיו, קראנו את פרק יוטט, חילקנו אותו לשניים, ובחלק הראשון יש, אלכס קינה את זה הבריאה, החלק השני, התורה, אנחנו תכף נקרא קצת יותר, וניתן איזה כותרת יותר ספציפית. שני החלקים האלה, על פניו לא קרב זה את זה בכלל. המעבר הוא חד ולא מנומק. מה שמטבע הדברים מביא חוקרים, למיניהם, מביא אותם למה, אתם יכולים לנחש, ללכת לכיוון ה... אני חייב לומר, מסתבר, ולא מהפכני, להגיד... אני חושב לכם ששני חלקים שלא היו חלק אחד עוד במקור. כן, עכשיו, צריך לומר, זו לא טענה רדיקלית במיוחד.
איפה בדיוק עובר האנטר בין מזמור למזמור? יש בגמרא, אנחנו מבינים שמזמור א' וב' הם בכלל מזמור אחד. יש דעה כזאת. זה לא מופרך לטעון שהתפספס פה אנטר. סביר. אלא מאי? קודם כל יש חוקרים שחוקים על זה מסיבות לשוניות. עשו כל מיני תרגילים פה לטעון שיש, שהמזמור אחדותי. דבר אחד. ודבר שני, ופה אנחנו די נאמנים לשיטה הזאת, אנחנו לא באמת יודעים. נלך תדע, זאת כבר שאלה ארכיאולוגית. אבל אנחנו יודעים שהמזמור הזה נקרא על ידי הקוראים כטקסט אחד. איך זה בדיוק קרה, אנחנו כבר לא יודעים. יכול להיות שזאת תאונה, יכול להיות שזה לא. אין לנו שום דרך לדעת, ומכיוון שאין לנו דרך לדעת, עלינו, סומה עלינו, לשאול את עצמנו מה המשמעות של הקריאה שלנו את שני החלקים כאחד. זה לא כל כך שאלה שונה מהשאלה מה המשמעות של זה שהמחבר החליט לשים את שני החלקים. זה פשוט אתה שואל את זה מהזווית של הקורא, מהזווית של התקבלות הטקסט. הטקסט הזה יתקבל ככה, בעל שני החלקים, ולכן אנחנו נראה אותו כחלק אחד, או חלק אחד, כמזמור אחד, בעל שני חלקים, ושאלה שתענה לנו היא, מה החיבור בין שני החלקים, אבל בשביל זה אנחנו חייבים להתחיל וללמוד. אז בואו נפתח מחדש. השמיים מספרים כבוד אל ומעשה ידיו מגיד הרקיע. כבר פה צריך לשאול, איך השמיים מספרים את כבוד האל? מיק? רגע, אני אשתיק רעשים, ומי שרוצה לדבר יצטרך לפתוח מיקרופון, כי אני סגרתי מיקרופון עכשיו. על ידי המשך, כתוב... האות של הבריאה. שוב, מה? האות של הבריאה. פלאי הבריאה, שמיים. רגע, אנחנו הולך אחד אחד, כי... אז תגיד, מיכאל, מה אתה אומר? הקוסמוס הענק שאנחנו רואים אותו, כוכבים, ירח, שמש וכן הלאה. איך הוא מספר? מה משמעות הביטוי לספר? על ידי מעשה ידיו, לא? בזה שאנחנו רואים אותו, לא מבינים אותו, הוא מדבר, אנחנו לא מבינים. מי מדבר? הקוסמוס עצמו, הוא מדבר במראה שלו. או, אז אתה אומר, מדבר במראה. פנחס מאיר לנו על פסוק שיופיע תכף, והוא באמת מבלבל אותנו, כי תכף כתוב, אין אומר ואין דברים, אז אתה שואל רגע, אבל אמרת שיש אומר ויש דברים, אנחנו נגיע עוד מעט לפסוק הזה, אבל גם מיכאל, גם בגרשון, ואני חושב שגם חן זאת הייתה, הולכים על שנייה אחת, שהבריאה בעצם קיומה מספרת, היא לא מדברת במילים, אבל עצם קיומה אומר לנו משהו. כן. אני אומר, אני קראתי על יש מדע, קוסמולוגיה, אסטרופיזיקה, הם אומרים למדענים שאפשר לתפוס בריאה הזה. איך זה מסובך, לא יכול להסביר. כן, זה אומר משהו כאן על גדולת הבריאה, אלוהים. כן, ובזה אתה... יש תורת קוונטים, אפשר אפשר להגיד. ובזה אתה ממשיך את הקו. זה כמו אלוהים אומר, בפעם הקוונט זה... סורי. ובזה אתה ממשיך... שנייה, יש פה המון רעשים. אלכס. רגע, השתקתי גם לך את המיקרופון. רגע. אלכס, רגע, אני לא מצליח לפתוח לך. אנחנו בכל מקרה נמשיך, ונאמר... זה גישה רומנטית קלאסית. זה פשוט גישה רומנטית של אפסות האדם מול הבריאה והנוכחות של הבריאה, המורכבות שלה והכל, ו... אחר כך קראו לזה רומנטיקה, וזה היה הרבה לפני שהגיעו לאסטרופיזיקה. תמיד אל האדם הייתה תחושה סובייקטיבית, שהוא כעין... כלומר, אתה רואה את השמיים הגדולים, כמו שראינו במזמור ח', שם המסקנה הייתה, או התגובה הייתה, מה אנוש כי תזכרנו, פה התגובה היא לא מה אנוש כי תזכרנו, זה מתחיל מה אנוש כי תזכרנו, וזה מסתיים בוואו, איזה אלוהים גדול. רק שימו לב שרשי הולך לכיוון אחר, אומר רשי, השמיים מספרים כבוד אל, המשורר עצמו פירש את הדבר, אין אומר ואין דברים, אינן מדברים עם הבריות,
אלא מתוך שבכל הארץ יצא קבם ומאירים לבריות, מתוך כך מספרים הבריות כבוד אל ומודים ומברכים על המאורות. בעיניי מפתיע שרשי לא הלך לכיוון שכולנו הלכנו אליו. כלומר, אומר רשי, לא השמיים מספרים, זה לא מין דימוי כזה, לא יודע מה המינוח הספרותי שמתאים פה, כן? שהשמיים מספרים, אף אחד לא חושב שהם מספרים. אבל כמו שאמרתם, מתוך חוויית האדם, השמיים מספרים. רשי לא הולך לכיוון הזה, הוא אומר, האדם מספר. וצריך לומר שאיפשהו רשי וכל התשובות שיצאתם נפגשות, כי השמיים לא באמת מספרים. דניאל, הייתי אומר שזה תרגום פשוט מעידים. במקום מספרים, מעידים. יכול להיות, אבל הבחירה פה במספרים היא לא סתם. אתה רואה שהוא מדגיש כל הזמן את הטקסט, את המילה. יום ליום יביע עומר, לילה עליך ודעת, אין עומר ואין דברים, זה פסוק מוזר, ותכף נראה את הפסוק הבא, הכל טקסט, כאילו יש דיבור ממש, אבל הדיבור נוצר לא מפני שהשמיים מדברים, אלא מפני שהאדם מדברר אותם. נכון? בסופו של דבר שאתה יורד לעומקו של העניין, מי גורם לשמיים לספר? השמיים לא מספרים כלום. הם פשוט נמצאים שם, יאמרו המדענים, מה זה בכלל שמיים? אפשר לדון, הם לא מספרים כלום ולא מדברים כלום. האדם כשהוא מתבונן בהם, הופך אותם למספרים. כלומר, הם לא יספרו בלי האדם. אז יש פה איזשהו שילוב בין האדם שיוצר את הסיפור לבין השמיים. אז האדם הופך את השמיים למספרים. אני עובר לשורה הבאה, יום ליום יביע עומר, ולילה ללילה יחווה דעת. מה זאת אומרת יום ליום יביע עומר, ולילה ללילה יחווה דעת? איך אתם מבינים את הפסוק? גם פה נעזר ברשי. איך אתם מבינים? נלך ישר למצודות. לא. יום ליום יביע עומר. אומר מצודות למשל, מיום ליום יביע עומר, כאילו בכל יום יאמרו בו פלאי השם. כך הוא מציע, יום ליום, כל הזמן נאמרים פלאי השם. תמיד, זה היום ליום. יש עוד הצעות מה זה יום ליום? אומרים פה רציפות הקיום. מעניין, ההצעה שהשמיים מספרים על ידי הורדת גשמים. נדון בזה. אז מחדש בטובו בכל יום תמיד מעשה בראשית. אז אני אולי אמשיך את מה שפנחס אומר. אני מציע לקרוא את זה כך. יום ליום יביע עומר, יש פה המחזה כזאת. חלופות הימים, המעבר מיום ליום הופך פה כאילו לשיחה בין הימים, והמעבר מלילה, כאילו יש חבורה כזאת, הופכים אותם לישויות פה במזמור. הימים מדברים אחד עם השני ואומרים לנו משהו, והלילות מדברות אחת עם השנייה ואומרות, לילה אחד, מדברים אחד עם השני ואומרים משהו. אני עושה רגע פאוזה מוזיקלית קצרה, השבוע יצא לי להתעכב ולדבר, על שיר אחר, בעקבות התחלנו עכשיו את ספר בראשית, נכון? התחלנו מחדש. יש שיר יפהפה של נעמי שמר. החגיגה נגמרת, הוא נקרא. אני חושב שכולם מכירים אותו. אני אשמיע לפחות את חלקו, אבל אני כבר מניח שאני רוצה להשמיע את כולו, כי הוא מקסים כזה. ואני מביא אותו רק בגלל הבית הראשון, שגם שם אני חווה את היום ליום יביע עומר. אז אני שם לנו את הטקסט. פה. זה הטקסט. ופה. אני שם את המוזיקה. תהנו משלוש דקות של מוזיקה, ואז נציץ בשיר, ונחזור אל המזמור. אבל אני מקדש לשמור טוב, אני צריך לשתף את זה. ולעשות ככה. וככה. אני לא רוצה שאחותי תמות. כי אחותי, אני אוהבת אותה. קוראים לי... ולפעמים החגיגה נגמרת כיבוי אורות החצוצה אומרת שלום
הרבה בשיר הזה, אני חושב שהוא בנוי בצורה מיוחדת, ובפינה ב-929, יום חמישי דיברנו קצת על זה. עכשיו אני רק רוצה להצביע על משהו קטן. שימו לב, כל בית, יש לנו את... השיר הזה בנוי משלושה בתים, ביניהם פזמון. כל בית מסתיים בשורה לקום מחר בבוקר ולהתחיל מבראשית. אני רוצה להתחיל גם מהבית האחרון, אם אתה שואל מי אומר לקום מחר בבוקר ולהתחיל מבראשית, אז בבית האחרון ברור, נכון? גם אצלך החגיגה נגמרת, ובחצות הביתה את הדרך קשה לך למצוא, תראו חרוז נחמד, חצות ולמצוא, מתוך החשיכה אנחנו מבקשים לקום מחר בבוקר. אז הלקום מחר בבוקר הוא טקסט תפילה שנאמר על ידי אנשים, כך זה בבית השלישי. אם אני הולך לבית השני, מבראשית את עולמך בבוקר תמיד לברוא, לא לגמרי ברור פה מי הבורא, האדם הוא הבורא או אלוהים בורא. מוזמנים לעיין, האדמה, העשב וכל המאורות, ואז מיני אפר בצלם אנשים לקום מחר בבוקר ולהתחיל מבראשית, זה חלק מהבריאה. לקום בצלם אנשים, הקימה היא הפעולה של האנשים שקמים ונבראים ואיך שתרצו לקרוא את זה. זה הבית הראשון, רב שני. הבית הראשון... לפעמים החגיגה נגמרת, כיבוי אורות, החצוצרה אומרת שלום הכינורות, אשמורת תיכונה נושקת לשלישית, לקום מחר בבוקר ולהתחיל מבראשית. מי אומר את הלקום, למי מי מתייחס את השורה הזאת בבית הראשון, לקום מחר בבוקר ולהתחיל מבראשית? אז יכול להיות... כלי הנגינה. מסמון כזה, מה אתה אומר? כלי הנגינה. תסביר. כלי הנגינה. כלי הנגינה מה? החצוצרה אומרת... החצוצרה אומרת שלום לכינורות. והיא גם אומרת, אתה אומר, לקום מחר בבוקר. כן. אז אני אלך בקו שלך, אבל לא החצוצרה, אלא אשמורת תיכונה, נושקת לשלישית, ואומרת לה, לקום מחר בבוקר ולהתחיל מבראשית. יש פה המחזה
של המעבר בין השמורת הלילה השנייה, השמורה השנייה להשמורה השלישית, והמעבר הזה הופך לשיחה. ואז החצוצרה, כל השיר הזה בנוי מאוד יפה, כי הוא מתחיל מתמונה שלאט לאט צוברת מטען סמלי וגדלה וגדלה, אז זה מתחיל בתזמורת שנגמרת. אבל התזמורת הזאת הופכת לחוויה קוסמית, שבה הלילה נגמר ומתחיל שוב יום חדש, והחלופה, המעבר הזה, מהשמורה לאשמורה ומהשמורה אל היום, הוא הופך לטקסט, הוא הופך למילים. איך הוא הופך למילים? שוב, בידיו של המשורר, תמיד צריך פה את התיווך, כי השמורת לא אומרת כלום לשום השמורת, ושמיים לא מדברים ולא מספרים, אבל כשהאדם מסתכל כך על האשמורת ועל השמיים, אז הם מדברים. וזה מחזיר אותנו אל מזמורנו. ואל וורדנו. מעשי הדב מגיד הרקיע יום ליום יביע עומר ולילה לילה יחב את דעת. ואז מופיע הפסוק הזה שתכף נטפל בו, אין עומר ואין דברים בלי נשמע קולם. בכל הארץ יצא קבם ובקצה תבל מיליהם. מה זה קבם? המפרשים לא בטוחים, כי זה קצת מוזר. הקו הגבול כאילו. זה כמו חוט, זה קו, חוט. אז אולי קו חוט, ואז איזה חוט? תרגום השבעים, תרגום השבעים אומר יצא קולם, וזה בדיוק מה שיש בהמשך שם, בכל הארץ יצא קבם. ובקצה תבל מיליהם, זה תקבולת יפה, נכון? פשוט למד, הושקטה. כן, ואז זה תיקון נוסח, או עמד לפני השבעים נוסח אחר, ואם אנחנו נתקן פה, אז החיים שלנו קלים. מי שהציע שזה חוט, איזה חוט? הכוונה חוט, השמיים, זה כמו חוט נטוי של כל העולם. זה מתפרץ, זה כמו קו. למה חוט הוא לא פרוס על העולם, חוט הוא חוט. אולי... הוא מסתרע, הוא נמשך. אז אולי, אם נלך על חוטים, אז אולי קרני השמש, כן? זהו אחת ההצעות של הקווים הללו. יש כל מיני הצעות, עוד הצעה, שוב, הבעיה גם בהצעה פנחס הצעת שזה כוחם, וגם בהצעה שאני אמרתי, שזה לא מסתדר עם התקבולת, כן? ועם כל הפסוקים. אבל אולי, אולי קבם זה הכוונה היא כמו קובע שם יחליפו כוח. כן, הכיווי אליהם הוא זה שיצא. ואז זה מסתדר עם זה מלהם. זה לא כל כך מסתדר, כי יש פה תקבולת. צד אחד זה מילהם, צד שני קבם. אם אתה הופך את הצד הראשון לכוח, הוא פתאום נכנס משום מקום. אבל לא... אולי זה הגבול בין השמיים לארץ. גם אפשר, וגם יש פה בעיה עם התקבולת. פירוש נוסף, אבן עזרא אומר מכתב, כן? האותיות בנויות מקווים. זה יפה, הפירוש של אבן עזרא. אז הוא אומר, הטקסט שלהם, כן? קבם זה הקווים של המילים. רגע, אני רואה שבצ'אט פה... לפי ההגבלה. אולי הכוונה בקוון גבולם? אז זהו, זו הצעה שעולה פה, אני אומר שוב, היא לא מאוד מסתדרת עם עם האווירה מסביב, וגם לא עם התקבולת. כי הוא שם, לשמש הוא שם אוהל בהם, אז קוון צריך להיות גם משהו שמגביל. מעון, קו, גבול. בבקשה? אני אומר, אוהל הוא לא בהכרח מקביל, תכף נגיע לשמש. אבל בואו, אני אציע לכם עוד הצעה, והכל באמת פתוח, אבל עוד הצעה שאני חושב שמאוד מסתברת. אולי קולם, קולם. כן, זו ההצעה שמשה הציע, גם לא חיזוק יפה, זו הצעה מאוד טובה. מה זה טובה? היא טובה ולא טובה. היא טובה כי הפסוק מסתדר יופי. היא לא טובה כי לא כתוב קולם, אלא כתוב קבם. אומר עמרי שרת, כותב עמרי שרת, תעקבו אחריו ב-929, הוא כל פעם מביא עניינים לשונים, וזה מאוד מעניין. אז אחד ההצעות שהוא מציע, הנה, הוא מביא את תיקון נוסח לקולם, אבל הוא אומר, אפשר שתיקונים אלה אינם נצרכים. יש מקומות שבהם נראה שלשורש קווי, עצמו משמעות של קריאה. קבו קיוויתי השם, וית אליי וישמע שבעתי. כלומר, לקוות זה כמו לשווע, לומר, להתפלל, לצעוק.
ואולי כך יש לפרש גם את נבואתו החידתית של ישעיהו, צו לצו, קו לקו, בלעגי שפה, דיבור עילג של מילה מרוסקת ומילה מרוסקת שם, שאינה מצטרפות לכדי מילים, משפט בעל משמעות. כלומר, עברותיהם יוצאות לכל הארץ, זה, אני חושב שזה פירוש מאוד מאוד יפה. כך או אחרת, אנחנו מבינים את, בגדול את הפסוק, אבל אנחנו עכשיו לא נבטא... מי אומר את הפירוש? עמרי שרת פה כותב אותו, הוא לא כותב בשם מנדאו, אבל הפירוש הזה מופיע גם בעולם התנך, בשם חיים סרנו, משהו כזה. כל חמשת הפסוקים הראשונים קוראים לדבר, לספר. לספר, להגיד, שיביע עומר, יחווה דעה, אין עומר, נשמע כולם. ולכן חיפשנו שגם הכל קשור לדיבור. לכן חיפשנו שגם הקוואם יהיה קשור לזה. לא ראיתי שלא שיתפתי לכם את המסך, זה היה עדיין בוורד, אבל שמעתם את הדברים. אני רוצה לחזור לפסוק שאותי הוא מאוד מטריד. אין עומר ואין דברים בלי נשמע קולם. אנחנו מבינים את הפסוק הזה. הוא אומר, אין עומר ואין דברים בלי נשמע קולם. ויש בו בעיה. לא צריך לומר לי שאין עומר ואין דברים בלי נשמע קולם, זו בעיה אחת. אפשר לנסח את הבעיה הזאת בצורה אחרת. והניסוח הבעיה פה גם יכתיב את הפתרון. אפשר להגיד, איך אתה אומר לי אין עומר ואין דברים, רגע אחרי שאמרת, יום ליום יביע עומר. איזה מין דבר זה? בצורה הזאת מנסח את השאלה הרב סמט, ובעקבות זה גם עונה תשובה, ואני חושב שבגלל שהוא ניסח את השאלה כך, הוא נתן תשובה והתשובה לא טובה, בגלל שניסוח השאלה לא טוב. בואו תראו את, מה כותב הרב סמט שניתח את המזמור הזה. כותב כך, ההקבלה השלישית, כן, הוא מראה שכל הפסוקים מקבילים בתוך עצמם, כותב, ההקבלה השלישית נראית סותרת הן את הנאמר לפניה והן את הנאמר אחריה. אין עומר ואין דברים בלי נשמע קולם, והרי לפני כן נאמר יום ליום יביע עומר. ובכן, כיצד נחלקל סתירה זו? ועל זה הוא עונה, שאלה זו שואל רק מי שאינו מבין לרוח השירה, והמצפה כי בשירה תשרור לוגיקה מדעית. אולם הקורא הסביר מצטרף את דברי רד"ק, וכמותו במפרשים נוספים, שהשמיים מספרים במהלכם ובסיבובם על דרך נכון יראה כבוד האל. והוא ממשיך, ומה שאמר אין עומר ואין דברים, אין דברים כדברי בני אדם, אלא המעשים שעשו הם הדברים והם הסיפור והאגדה, ומכיוון שסיפור השמיים על כבוד האל נעשה בלא עומר ובלא דברים שניתן לאוזן לשומעם, יש צורך בהקשבה בשגרה, לא יודע, בשגרה והחולין וגם הכפירה מונעות, בהקשבה, פסיק, השגרה והחולין וגם הכפירה מונעות מן האדם להזין לסיפור השמיים וכו'. ובהערה, כותב הרב סמט, ועל כן שאל זאת צבי פסח נדמה לי בפירושו, והתקשה בשאלה זו הרבה. והפתרון המוכן מראש, הוא מנגנק פה, כן, הפתרון המוכן מראש הוא כמובן, ויש מי שאומר, כי הכתוב הזה אינו מעיקר השיר ויש למוחקו, ופסוק ה' יימשך בלי הפרעה לפסוק ג', כן, ואפשר למחוק את פסוק ד', שבזה יצא לנו סדר נכון, והרעיון פרוזאי הרבה, הוא משחית יפי המליצה. ועל זה מאיר הרב סמט, דברים אלו מהווים דוגמה לחסרון החוש הספרותי פיוטי של המפרש, וכל הפוסל את סגנונו של פסוק ד' במומו פוסל. כן, אז פה הרב סמט מתווכח... הוא הבין. מה? אבל הוא הבין. עכשיו, מה אני רוצה לומר? הניסוח של השאלה של הרב סמט יוצר פה תקלה גדולה. הבעיה היא לא הסתירה. ואז אתה אומר, מה אתם חושבים זו שירה ולוגיקה? הבעיה היא הדידקטיות של הפסוק הזה. אתה לא בא ואומר, פרח שלי הוא פרח, כן, אתה פרח שלי, ואז אתה אומר, אבל את לא באמת הפרח שלי, כמי נערה לקורא הדביל, שלא מבין שהשמיים לא באמת מספרים. הרי כך זה נראה, כמו מין הערה לקורא, תבין שכשאמרתי השמיים מספרים כבוד אל, אז לא התכוונתי באמת שהם מספרים, הרי אין להם פה, אלא בלי דברים. זה באמת לא ספרותי, זה לא פיוטי, זה לא מתאים פה לכל החוויה, זה מאוד מאוד משונה. הרב סמט התחמק מזה כי הוא לא שם את השאלה הנכונה, ואז הוא אומר, אתם לא מבינים בשירה ובפיוט, בשירה ובפיוט לא צריך לוגיקה. הבעיה היא לא הלוגיקה,
הבעיה היא, כמו שאמרתי, הדידקטיות, אתה לא מאיר לי באמצע כל הסגב הזה, נון ב' לא התכוונתי ברצינות שהם מספרים. זה מאוד מאוד משונה. אני שם את זה בסוגריים, אני שואל את זה לא כי יש לי תשובה, אני לא אוהב תשובה שבאת. אני חושב, יש לי תשובה אחרת בכלל. כן. הכוונה כי אומרים לך שאין עומר ואין דברים, חייב שישמע קולם. אין עומר ואין דברים ונשמע קולם, אז חייב להיות שיש לשמש ולירח, יש להם קול, יש לה... איך זה יפה. וכתוב באמת בחזל, שהשמש היא מנסרת ברקיע, ואילולי הרע שיש בעולם, אז לא היו שומעים, יש כזה מדרש כזה שאומר... זה מאוד יפה, זה מאוד יפה, אני כותב אותך שלא נעריך יותר מדי, אבל זה מאוד יפה השאלה אם לשונית זה עובד. אם תצליח להוכיח את זה לשונית, זה מאוד יפה, כי אז הכל בסדר. שוב, אני לא רוצה להתעכב על זה יותר מדי, רק להעיר שצריך לשים לב לזה. זה באמת היה נוח הרבה יותר בי הפסוק הזה. אני חושבת אולי... משחית יפי המליצה, כן. פסוק ה' בעצם עונה על אין עומר ואין דברים בלי נשמע קולם. זאת אומרת, כאילו שהוא, יש פה איזושהי שאלה, ואז, אם אתם חושבים... כן, אבל מה השאלה? מי חושב שהם מדברים? את מציעה עוד הצעה יפה, אם אני מבין. את אומרת, היית חושב שלא נשמע קולם? נכון. הנה, תראו, כך נשמע קולה. אז זה יפה, זה יפה, אני אומר שוב. יש לי עוד רעיון. נתחיל את זה לשונית, זה מאוד יפה. כן. במעמד הר סיני נאמר, רואים את הקולות. כן. רואים את הקולות. אז זה יכול להיות שזה מתכתב עם זה. לא, יכול להיות שזה מתכתב עם זה, אבל זה טעונה באמצע הטקסט. כל הזמן דיברנו על זה שכן שומעים, ופתאום לא שומעים. כלומר, את זה צריך להסביר. לאלה שלא שומעים, הנה, זאת התשובה, בכל הארץ יצא כבר ובקצה תבל מלא. אני אומר, הפירוש שאת מציעה, בבריאה הזאת או אחרת, הוא יפה. אני לא יודע, צריך עוד להתעמק אם הוא עובד לשונית, אבל הוא הופך את זה מפסוק דידקטי לפסוק שממשיך את הקו. זה יפה. אז הנה, בכל זאת העלינו כמה הצעות, אני באתי רק כדי להציג את זה השאלה, והנה אתם עם תשובות יפות. מה את אומרת? אני לא מציעה פתרון בכלל, אבל לי מפריעה העובדה שאת אין עומר ואין דברים, שמבחינתי זה טוב לי עם זה לגמרי, שזה מופיע בפסוק ד' ולא בסוף התיאור של הטבע. זה מבחינתי הדבר שהכי מפריע, לא התוכן של הפסוק. זה נכון שאם זה היה אחרי, זה היה קצת יותר טוב. לי מפריע גם התוכן, אבל בטח כשהוא נמצא בין ג' לבין ה', זה ממש לא מסתדר. אני מסכים איתך שאם הוא היה אחרי, היה יותר קל, באמת היה יותר קל. אם הוא היה בכלל אחרי ז', בכלל היה יופי. טוב, אנחנו צריכים להחליט. אולי, כן. אולי זה אין מה לדבר. אין מה לדבר, זה המצב. אין על זה מילים. זה סלנג כבר. זה קשה להכניס את זה פה. כן? אין מילים, אתה מציע. חבל על הזמן, אין מילים. וזה התכוון סמט, זה מה שמתכוון סמט, שיש כאילו כמו מליצה, זה המליצה של השיר. זה סוג של מליצה כזאת. זו מליצה דידקטית מדי. יכול להיות שבסוף הסוג דלת צריך להיות סימן שאלה? אז זאת הצעה, אני חושב, קשה, אבל הצעה יפה. טוב, בואו נתקדם. עכשיו, חילקנו את הפרק ל... אבל האמת היא שגם את החלק הראשון, ואחר כך גם את החלק השני, אפשר עוד פעם לחלק. איפה אפשר לחלק את החלק הראשון? איפה תשימו לי עוד אנטר? זה אנטר מיוחד. את פסוק וו. את רוצה שבפסוק וו אני אשים... את השיים ואת השמש, את הכל רואים את פסוק וו. פסוק וו זה כבר משהו אחר. אבל זה עם וו החיבור. מה, אני אשים אנטר לפני וו החיבור? את קרובה, אבל גם השאלה שלי טובה. אז צריך קצת לתקן את האנטר. זה שאלה קצת... לפני המילה לשמש. נכון. תסכימו איתי. תסכימו עם מיכאל. לשמש שם אוהל בהם, עברנו לנושא חדש. מה הנושא החדש? בואו נתחיל מהנושא הראשון. במה עוסקים פסוקים ב' עד ה'? הם עוסקים, טוב, אני אשאל ואענה, כי אני רואה שהזמן רץ. גודל הבריאה.
בגודל, לא, בכך שגודלה של הבריאה, או יופיה, או וכו וכו, מעידה לבורא. במה עוסק החלק השני? לשמש שם אוהל בהם, והוא כחתן יוצא מחופתו, יסיס כגיבור לרוץ אורח. מה הוא רוצה הפרק הזה? הוא עבר לגיבור אחר, פתאום מסתבר, אולי, שכל הסיפור של השמיים, רק כדי להגיד לי שבתוכו שמו את השמש, ומה רוצים להגיד לי על השמש? על מהלכה. בסדר, למה חשוב לספר לי על מהלכה של השמש? אבל למה זה, למה זה, למה אתה מחלק את זה פה? השמיים זה האוהל של השמש. השמיים זה האוהל. קשור להתחלת הפסוק. בכל החלק, עד שהגענו לפסוק ה', לא היית חושבת ששמש הולכת להגיע. היית אומרת לי, השמיים מספרים כבוד אל, והשמש מספרת כבוד אל, והכוכבים מספרים כבוד אל, וגמרנו. פתאום עוברים מלדון על כבוד אל ועל המילים והקווים, כל החלק הראשון מלא מלא מילים ודיבורים. מהמילה לשמש שם אוהל בהם כבר אף אחד לא מדבר על משהו שמהלל את אלוהים ומספר על אלוהים, הוא מתאר משהו אחר. אז יש פה מעבר. עכשיו, אני, תוך כדי שאתם חושבים, אני אציע שתי הצעות. הצעה אחת של הרב סמית, הצעה יפה, שהיא גם הולכת יפה עם המבנה של המזמור, ואנחנו עוד נדבר עליה עוד קצת, אבל הוא אומר ככה, אתם חשבתם שהמזמור עוסק בגדולת אלוהים? לא. הוא עוסק בציות המופלא של השמש, שומעים אותי, דינה? אני רואה שאת עושה... כן, כן, שומעים. אוקיי. הוא עוסק בציות המופלא של השמש. השמיים מספרים כבוד אל וכולי וכולי, אבל בתוך השמיים יוצא נמצאת השמש, ותראו איך... אבל כל... מהלכה גם מספר על כבוד אלוהים, לא? זה יהיה הסבר השני, שנייה. אבל הרב סמט מציע, תראו איך כל בוקר השמש יוצא, ובשמחה יוצא לעבודת הבורא. והוא זה השמש, נכון? לא שאלנו, אבל כבר נענה. ואין הסתר מחמתו, מה זה אין הסתר מחמתו? שמש פעור ושמש בלשון זכר. ומה זה מחמתו? חמתה אמור להיות. מהשמש, מהחמה. נכון, הפשט, למרות שזה לרגע, אנחנו אומרים, רגע, מישהו פה כועס, כך, נכון? ואין נסתר מחמתו. הפשט הפשוט הוא שזה איכשהו עובד עם השמש, או שזה מחומו של השמש, או שזה מחמתה, מה שתרצה, אבל אין נסתר מחמתה, מחמתו, האדם, השמש מהירה לכל העולם. דניאל. וכולי, כן. אפשר... אני חושב שאלוהים ברא שמש, שאנחנו יכולים להיות פה. לא חם, לא קר, הוא בדיוק עשה. כן, דיוק, נכון. הוא עשה חיים. אם קצת קרוב, קצת יותר חום, נשרף כן, כל החיים. כן, אז אתה, אלכס, אתה הולך... אומר, זה... אלכס, אתה הולך לאזור הפיזיקלי, אני רוצה יותר להישאר באזור הספרותי. והוא כחתן יוצא מחופתו, יסיס כגיבור, לרוץ אורח מציע... הרב סמט, שזה מדבר על הציות של השמש, אני כבר אקצר ואחלה גם את החלק השני לשניים, גם עבדך נזהר בהם, אומר הרב סמט, הנה, תכף תפל בחלק הראשון, אבל זה הציות של השמש, ולעומתו הציות של בני האדם. עכשיו השמש, כל הכבוד לאיד, יסיס כגיבור, לרוץ אורח, בני האדם הם ככה, ככה, גם עבדך נזהר בהם שגיאות מיבין מנסתרות נקני, כלומר, אתה מציב זה מול זה את החצאים, תכף דבר על החצי הראשון, ואתה אומר, הנה, השמש היא דוגמה, תראו איך השמש יסיס כגיבור, כדאי שגם בני האדם יהיו ככה. זו ההצעה של הרב סמט. ההצעה של דינה, בואו נאמר, היא יותר אינטואיטיבית, לבוא ולהגיד, קשה להגיד שהשמש הוא גיבור המזמור. לא, גיבור המזמור הוא אלוהים שגבורתו נגלית, דרך השמיים. אז איך באמת עברנו פתאום מהתיאור הזה של שמיים מספרים ויום יום יביע עומר, פתאום לתיאור של המרוץ של השמש? אז אני רוצה להציע שמבחינת החוויה של הקורא, הקורא כבר כל כך חווה את האין עומר ואין דברים בלי נשמע קולם. הקורא כבר מבין יפה שהשמיים מדברים בלי מילים, שכבר לא צריך להגיד לך שמיים. הוא כבר עושה האנשה, הוא עולה שלב נוסף בהאנשה. הוא אומר, תראה איך השמש רוקדת, קופצת, הולכת. אם כבר להגיד מילים, הוא כבר מחיה עוד את התמונה. כבר לא צריך שוב פעם להגיד מיליהם ולשמש וכו' וכו'. השמש, דרך התנהגותה,
משבחת את אלוהים בשמחה שלה וכל החוויה הזאת. ואין נסתר מחמתו של השמש שמאיר לכל בשמחה. הוא לא ידע שהשמש קבועה והעולם מסתובב? מי? המשורר. המחבר, אבל ממה שרואים זה כאילו שרואים שהשמיים עומדים והשמש... אין פה טענה מדעית, אלא טענה חווייתית של האדם. נכון? חוויה של האדם. וזה מעביר אותנו אל תורת השם תמימה, משיבת נפש אלות השם נאמנה מחכימת פתי, פיקודי השם ישרים מסמכי לב, מצוות השם ברם יראת עיניים וכו'. ואתה שואל את עצמך, מה הקשר? עכשיו, קודם כל אני רוצה להראות לכם פירוש יפה, יפה אך לא פשוט בכלל, אבל הוא יפה. זה אגב, מה שאמרתם לי, מה שאמרת עכשיו עם הרב רב סמט, שיש פה הקבלה, כאילו, מה שהשם אומר לשמש לעשות היא מצייתת, ועכשיו כאילו מה שהתורה, כמה היא שלמה וכמה אנחנו מצייתים, זה כאילו, זה הקבלה, מה שאמרת. יפה, זה יהיה הקו של הרב סמט, שיבוא ויאמר, השמש, השמיים הם האוהל שבתוכו מתנהלת השמש, והתורה היא האוהל שבתוכו מתנהל האדם, ויש לנו פה השוואה, כי השמש, כל הכבוד לה, והאדם, נו, יש עוד מה לעבוד. זה ההצעה של... למה לא לראות בתורה חלק מן הבריאה? מה את אומרת? למה לא לראות בתורה חלק מן הבריאה? לא חלק מן הטבע. אז תסבירי. השם חנני ראשית דרכו, זאת אומרת, ברגע שהתורה היא יש נפרד מן העולם, אתה יכול לברוא אותה. אתה בורא את תורת השם תמימה משיבת נפש, זאת אומרת, זה עוד אחד מהבריאות של העולם, של האל, והיא ניתנת לבני אדם, ובני אדם עושים איתם מה שהם מספרים לנו שהם יעשו איתם, זאת אומרת, נסערים. לא, אבל מה זה קשור לחלק הראשון של המזמור? אני חשבתי שאת הולכת... אני רוצה לומר שזה חלק מן הבריאה כולה, אם אלוהים בורא שמיים וארץ... אבל הנושא לא היה הבריאה בחלק הראשון, היה הבריאה המעידה על יוצרה. זה היה הנושא, לא העצמה, זה לא שעכשיו שלו רשימת הברואים. וגם התורה מעידה, אבל במילים. אני חווה את זה אחר, אני חושבת שהיא חוויית האדם בתוך העולם הזה, ואז חוויית האדם מול התורה, שחלק מן הבריאה. זאת אומרת, התפיסה... הסגה שנושא המזמור היא חוויית האדם, זה רחב מדי. חוויית האדם מול הבריאה, כן, זה בדיוק זה, על זה דיברנו. דיברנו על זה שהאדם... לא, חוויית האדם מול הבריאה כבריאה המעידה על יוצרה, לא כל מיני חוויות, חוויה מאוד ספציפית. איך גודל הבריאה, יופיה וכולי, מעיד על יוצרה. בסדר גמור, אמרתי, זה היה נושא הרומנטי לחלוטין, זה חוויה רומנטית ספציפית. וגם, אבל אם חלק מן הבריאה זה גם התורה, אז זה עדיין מאפשר לאדם לעמוד ולהתפעם מול התורה. אוקיי, אז עם הניסוח הזה אני... אפשר גם להבין את זה בצורה כזאת. כן. אפשר גם להבין את זה ככה, שהאור של החומרי... זה נשמע, שאני לא רוצה אתכם כל הזמן. רגע, אני רוצה להשתיק ואשליט. כן, רגע, חן, תפתחי שוב. רגע. אפשר להבין את זה שהאור החומרי בא אלינו מהשמש, מהשמיים, והאור הרוחני זה מהתורה, ושניהם נובעים מהבורא, וככה מתקשרים שני החלקים. יפה, אז את קצת עם חנה ודינה, ואנחנו תכף נגיע לזה, אבל אני קודם כל רוצה לשתף אתכם בכמה פירושים. קודם כל פירוש מאוד יפה של רס"ג. בואו תראו אותו. רגע, אני רוצה את הפסוק שלנו. תורת השם תמימה ושיבת נפש. אומר... האבן עזרא מביא את הרס"ג, יש לו שני פירושים, אני אתחיל כרגע רק מהראשון. תורת, אמר רב סעדיה גאון, רגע, יש פה הערה בצ'אט שאני חייב... אף פעם לא ראיתי שימוש זכרי לשמש. השמש ודאי מופיע גם בזכר בתנ"ך. אוקיי? בכמה מקומות. שמש ידע מבואו, כן? תשת חושך והיא לילה, שמש ידע מבואו, בטח אפשר להקפיץ עוד סוגים. תורת, אמר רב סעדיה גאון, כי תחסר מילת יומר, כי השמש יומר תורת השם תמימה. זה פירוש מקסים, כי הוא יוצר הרמוניה שלמה במזמור, נכון? כל הזמן דיברנו על השמש,
ואז עוברים לתורה, איך עוברים? כי השמש יאמר תורת השם תמימה. זה פירוש יפה החולשה שלו, שאתה שואל למה זה מה שהשמש אומר. נכון. מה גורם לו פתאום להגיד תורת השם תמימה? אז טכנית זה משלב, אבל הפירוש בעייתי. אם נקרא את רשי, אומר רשי תורת השם תמימה. גם היא מאירה כשמש, כמו שנאמר בסוף העניין, מאירת עיניים. כן, תורת השם מאירת עיניים. כך אולי חנה קצת התחלת, אבל צריך לומר גם פה על החולשה. רשי מקשר את זה לסוף החלק הראשון. אבל סוף החלק הראשון הוא לא הפואנטה לכאורה של החלק הראשון. כלומר, נושא החלק הראשון הוא לא השמש המאירה, אלא הבריאה המעידה על יוצרה. ולכן זה שהתורה מאירה והשמש מאירה זה קישור טכני, אבל הוא לא מספיק כדי לתת את העניין עצמו. אני עובר לפירוש השני של אבן עזרא, שהוא כבר קרוב מאוד לדינה, ואולי גם למה שחנה וכן הציעו. אומר אבן עזרא כך, ולפי דעתי, שהזכיר עד כה, איך יוכל המשכיל למצוא עדות על האלוהות ולהכיר מעשיו. ואמר דוד, גם יש עד אחר נכבד ממנו ויותר נאמן, והיא תורת השם ועדותיו ופיקודיו ומצוותיו יראתו ומשפטיו. אני רוצה רגע ללכת עם הפירוש הזה שבעיניי הוא יפהפה. אני חוזר רגע לוורד שלנו, ושימו לב, איך מתוארת פה התורה? תורת השם תמימה משיבת נפש, עדות השם נאמנה מחכימת פתי, זה אפשר להגיד עוד איכשהו אובייקטיבי, לפחות המחכימת פתי, אתה אומר, היא חכמה נגיד. פיקודי השם ישרים, אפשר להגיד, זה אפיון של התורה. מסמכי לב, מאירת עיניים, יראת השם תאורה עומדת לעד, משפטי השם מצד הוא יחדיו, הנחמדים מזהב ומפז רב ומתוקים מדבש ונופת סופים, זה כבר מגיע לאזור המאוד מאוד סובייקטיבי. לאן אני חותר? אני חותר לזה, וזה כבר משפטים שחנה אני חושב תסכים מעליהם, בעצם המזמור הזה עוסק באיך האדם חווה את אלוהים. הוא חווה אותו דרך שני ערוצים. הוא חווה אותו דרך השמש, דרך השמיים שמספרים כבוד אל, אבל גם דרך לימוד התורה הוא חווה את קיום אלוהים. אני רוצה רגע להשתמש בו במונח סיפור, לא כפשוטו לגמרי, פשוטו, לספר זה להגיד. אבל אני רוצה להשתמש במונח סיפור, כמו שהיום בין השאר משתמשים בו, גם כנרטיב. כלומר, כסיפור שבו אתה משליך תמונת עולם על המציאות. והרי כשאתה אומר השמיים מספרים כבוד אל, כמו שאמרנו, הם לא מספרים כלום. אתה בא ואומר, אני כאדם כך חווה, אני משליך את תמונת העולם שלי על הקיום, ומעכשיו הקיום אומר לי, הנה אלוהים. ואם כך אומר האדם, אז הוא אומר, אני האדם ששרוי בתוך התורה, שלומד כל יום תורה, אז כשאני נכנס מבחוץ הביתה ולומד תורה, שוב זורח עליי אורו של השם, אני שוב רואה את אלוהים מתוך התורה. ואז התורה מספרת כבוד אל. זה בעצם עולם סובייקטיבי שבו הסיפור מעצב מציאות. הסיפור גובר על השאלה המדעית, כן? עולה פה כל הזמן שאלות מה היה, שאלות פיזיקליות. אנחנו בכלל לא באזור הפיזיקלי. אנחנו באזור של הסיפור. מה הסיפור עושה לחוויית המציאות? ואז אומר משוררנו, אני חווה את המציאות בשני ערוצים. אני חווה את אלוהים דרך שני ערוצים. קודם כל השמיים מספרים לי. למה הם מספרים לי? כי בחרתי שהם יספרו לי. ככה אני קורא את המציאות, אני יוצא החוצה, רואה את הגודל ואומר, או, יש אלוהים, הנה אלוהים. ואז אני חוזר הביתה ומתעסק בהוויות אביי ורבה, ועוד פעם אומר, יש אלוהים. עכשיו לא זה אומר שיש אלוהים ולא זה אומר שיש אלוהים, אבל זו החוויה הפנימית של המשורר במזמור י"ט, שזה מה שהדברים אומרים. אני רוצה לסיים את לסיים בטקסט של... אבל לפי זה היה צריך להגיד, תורת השם מספרת כבוד אל. ככה היה צריך להיות כאילו כתוב, ופה זה כביכול, זה פה שכנוע של המחבר ללמוד את התורה, כי היא משיבת נפש, כי... אתה בא ואומר, רגע, אתה אומר, אין עדויות לשוניות לחיבור הזה. והיות, הרי כל השיעור שלנו התחיל מזה שלשונית, שני החלקים האלה בכלל לא מתחברים. ולכן, אם תרצה, בא לא המשוררנו, בא מישהו אחר, והצמיד אותם. כלומר, המזמור במקורו רק באר את התורה. אבל ברגע שאתה שם אותם יחד, זו הופכת להיות המשמעות. ויכול להיות שזה המשורר עצמו, היו לו שני שירים, אז הוא אמר, איזה יופי, אני מחבר את שניהם.
הם לא מנוסחים באותה דרך, כי הם חוברו בנפרד. אבל החיבור שלהם, על כורחך, אומר משהו. כלומר, אין ברירה. החיבור אומר... אתה רוצה להגיד שהקשר הוא היומי. רגע, אני אוסיף עוד משהו. החיבור אומר משהו, בין אם המשורר התכוון לכך ובין אם לא. אתה צריך לשאול מה המשמעות של להצמיד את שתי החוויות הללו. שמישהו בא ואומר, תורת השם פנימה, משיבת נפש, שדות השם נאמנה. והוא אומר, השמיים מספרים גבוהות אל וזה. והוא אומר אותם יחד. אז אתה אומר, חוויה זולגת אל חוויה. שתי החוויות יחד הן חוויית נוכחות אלוהית. חלק השני משפיע על הראשון, הראשון על השני. זהו קשר רעיוני. כן, אנחנו בעולם הרעיונות. אני רוצה לסיים בטקסט שאני חושב שאולי יצא לי פה ושם לקרוא, ובטח לכם יצא לקרוא, והוא יתחבר לנו ככה מזווית קצת אחרת. דברים מתוך סיפור של ביאליק. אתם יודעים שביאליק היה משורר גדול, אבל הוא היה גם סופר גדול, והוא כתב לנו סיפורים מאוד יפים. יש לו מין סיפור כאילו ביוגרפי כזה. קובץ הסיפורים שלו, אתם רואים זה ארוך, אני לא אקרא את הכל. אבל הוא מתאר חוויית ילדות. אני אקרא קצת, עכשיו, זה נראה לכם ארוך, אז אתם אומרים, וואי, זה מעייף, אבל תקשיבו למילים, זה כל כך יפה, עוד לא משנה, אל תבינו למה אני קורא את זה ולצורך מה, זה כל כך יפה, איך שביאליק פה ככה מצייר את העולם שלו, שאתם בטוח תהנו. כותב כך ביאליק, כמה תקופות קיץ וחורף עברו עליי משעה שנגליתי לנפשי בכפר מולדתי, עד אותה שעה שיצאנו משם, אני ובית אבי לגור בפרבר של העיר הקרובה, אני זוכר. תינוק מוטל בהשפעה הייתי, עוד לא מלאו לי כמדומה 5 שנים תמימות, ומה סדר זמנים יש לתינוק. ודאי גם בכפר מולדתי לא נשתנו עליי סדרי בראשית, תקופה באה ותקופה יצאה בשעתה, והעולם כמנהגו נהג. אבל אותו העולם הראשון, הקדמוני, שהוצאתי ומי מן הכפר ועדיין הוא כמוס עמדי במדור מיוחד לו בגנזי ליבי, אותו העולם המשונה הפלאי היחידי, הוא כמדומה שלא ידע חורף וסתיו מימיו. כל הכפר של אותם הימים לכל מלוא עיניי, כולו עשוי מסכת אחת שלמה, קיץ טהור כולו. השמיים שמי קיץ, והארץ ארץ קיץ, הצמח והחי כולם קיץ, והפייגלה, פייגלה בת גילי וחברתי האחת בכל הכפר, אף היא כולה קיץ. איני מוצא בו אלא יום ברזל אחד של חורף. אני קופץ טיפה. על יריעה זו שכולה תכלת וירק דשא, רקומים אתה לפניי כל מראות עולמי של הימים הראשונים ההם. מראות פלאים, מראות שעננים וקלים כערפילי תואר, חציים חידות וחציים חלומות. ובכל זאת, אין בהירים וברורים כמוהם, ואין מציאות כמציאותם. הם מראות שתייה לנפשי, צורות יסוד שניתנו לי משמיים חינם, נדבת אלוהים וחסדו. הוא ממשיך וממשיך, מתאר את זה כל כך יפה. באמת, הם חייבים לקרוא, אבל אני קופץ. פעמים, כשאני מתפקח, יש שאני אומר לנפשי וחוזר ואומר לאדם, הכפר אותו הכפר כמו שאני רואה אותו בדמיוני לא היה ולא נברא, לא הוא ולא יער ולא פייגל ולא מאומה. אין אלה כים דברי אגדה וחלומות שעלו מעליהם כצמחים שוטים בדברי אמת מועטים כדי להנימם על התינוקות. על כל פנים מתחכם אני עוד, ודאי יש כאן ערבוב זמני וסירוצי מקראות המוקדם מאוחר והמאוחר מוקדם, כוח הדמיון ודאי ואין לסמוך עליו. לא יהי חן. אמונתי השלמה במציאותם המוחלט שצל דברי בדות אלה אינה נפגמת על ידי כך אפילו כמלונימה. מה לי היו, מה לי לא היו. הווייתם הנה בנפשי ומציאותם מלוא בבשרי ובעצמותיי. אצבע אלוהים חרתה אותם הלוחות חיה היומי אבוא למחותם. אם כאלה הם דברי חלומות, אין אמת כאמיתם ואין ממש כממשם. כי יין המשומר בענביו כן יעמדו בלב האדם כל עוד נשמה באפו. לא יפוג ריחם ולא ייפגם טעמם. וכולי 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 וברי לי, כי ביום ייפקד עליי פקודת כל אדם, מפתיחת שערי העולם ליציאה בשעה האחרונה זו, יצאו אליי שוב, כל מראות ילדותי מאחורי הפרגוד, ובאו והתייצבו לפניי מחנה אחד. כולם עד אחד יבואו,
ובכל חינם וחסדם ובכל זיבם הראשון, כמראה אשר הראיתים בבוקר ימי, בהירים וברורים יעמדו כנגדי והביטו אליי דומם. פתאום יזרח עליהם אור שבעת הימים, וחוו עם אור נפשי לעולם. זה ביאליק, וזו חוויה של כוח של סיפור, שהוא המציאות. כשאתה מספר, אז השמיים מספרים, כבוד אל, תגידו שהם לא מספרים, לי הם מספרים. תגידו לי שאלוהים לא מעיד על התורה, לי הוא מעיד. זו החוויה של הסיפור שנמצאת פה, של פותחת בהשמיים מספרים כבוד אל, שזה לכולנו קל להבין, כלומר, זה כבר אמרה, חנה, זה כבר רומנטיקה נדושה, השמיים מספרים כבוד אל. אבל החלק השני אומר, אתם יודעים מה? כמו שהשמיים מספרים כבוד אל, ככה בשבילי הטור והשולחן ערוך והגמרה מספרים כבוד אל. עד כאן, שיהיה לנו ערב טוב.